ובזמן שמתנהלות כאן מלחמות תקשורת אדירות, לא שמנו לב לעוד עיתון שפועל באזורנו, קוראים לו ישראל קורד. זהו מגזין קורדי ששם דגש על יחסי ישראל-קורדיסטן. יש לו אלפי קוראים ואפילו כתב בארץ. איתי ורד נסע לפגוש אותו באפולה. למה לא תעשה כתבה על פלאפל? לא שאוהב פלאפל נשמע רע בקורדית, אבל דינו מעדיף שלכתבות שלו יהיה ניחוח ציוני יותר. כותבים על מה העזרה של ישראל לקורדיסטן, מה רוצה כאילו ישראל לעשות נגד ערבים ונגד פרסים, נגד טורקים, כל מיני ככה. פוליטיקה פנימית, זרקו נעל על בייניש, שרה נתניהו. לא, אני לא כותב על דבר הזה. אני לא שייך לזה, אני שייך למשהו טוב לעם הישראל. המגזין ישראל קורד יוצא באירביל, בירת החבל הקורדי בעיראק, ושם דגש על הקשר בין העם הקורדי לזה היושב בציון. הידיעות בו יכולות לפעמים לספק כותרות גם בתקשורת הישראלית. מה זה מספר? שהיום בימים אלה ממש יש חיילים ישראלים בקורדיסטן? כן. ומה הם עושים? עושים עזרה לקורדי, עושים להם תרגילים, עושים כל מיני עזרה לצבא הקורדי. יש למגזין גם אתר אינטרנט בחמש שפות. סייד אצוני. באשי. ולפי העורך הראשי שהתקשר מעיראק בדיוק באמצע הביקור שלנו, הביקוש גדול. כמה אנשים מחכים למגזין? כמה הוא פופולרי שם? אומרים זה אלפים מחכים לחודש. העורך אינו יהודי והמגזין מיועד לכלל הקהל בקורדיסטן. לדברי דינו, הקורדים מרגישים שותפות גורל עם היהודים. ללא מדינה הם נלחמים בערבים, הפרסים והטורקים שמקיפים אותם ומוכירים את הסיוע הישראלי לאורך השנים. עשו סקר לפני בערך חצי שנה בקורדיסטן. אתה יודע כמה הם רוצים בקורדיסטן יהיה קשר אמיתי עם ישראל? 87% מעם הקורדי. דינו עלה לישראל לפני 16 שנים. לפני כן עוד הספיק לשרת בצבא של סדאם חוסיין. נלחם במלחמת איראן-עיראק והשתתף בפלישה לכווית. היום הוא הכתב היחיד של ישראל קורד בארץ. החלום שלך? החלום שלי יהיה שגריר ישראלי בתוך הקורדיסטן. יש מי שלא זוכר.